שיש לנו פה זה משהו שלא הרבה אנשים מכירים, זה לוח לכיפופים. הלוח הזה הוא בעובי של 6 מילימטר, מיועד לכיפופים עם למעלה מ-90% הצלחה. אתם חייבים להקפיד שהלוח הזה ללא פגמים, ללא שריטות, כי הוא מגיע למתחים, ללחצים גבוהים כשאנחנו מקופפים אותו, ואם יהיה פגם אחד קטן זה פשוט יישבר לנו. אז נשים לב שאתם קונים אותו, זה לוח שעולה 40-50% יותר מלוח רגיל, להקפיד שהוא מושלם. לוח 6 מילימטר לכיפופים, מתחילים את העבודה. טוב, שלום לכולם, ערן מהסדנה לעבודות גבס. אנחנו ממשיכים את מה שהתחלנו עם הלוח 06. אנחנו רוצים היום לייצר כניסה קשתית, אוריינטלית, תקראו לזה איך שאתם רוצים. דימיתי פה כניסה למסדרון, כמו בבית ממוצע. ואנחנו נלמד עכשיו איך אתם יכולים לעשות קשת בכניסה למבואה שלכם. מתחילים. מה שאנחנו עושים כעת, אנחנו נתפוס פה מסילה. כאילו, אנחנו מדמים שזה תקרה. נכון, עכשיו נצליח את התקרה בכניסה למבואה שלכם. זאת תקרה, למעשה צריך פה להגן מסילה, שעליה אנחנו נתפוס את שני היחידות. 102.5, מידת פנים, לא צריך למדוד שוב. אני מניח את האצבע, מי שלא מספיק לו שיסמן לעצמו ליתר ביטחון. תמיד הצד הפתוח מופנה אליכם, אם אתם ימיניים הצד הפתוח מופנה אליכם. גזירה ראשונה, גזירה שנייה למיומנים. מי שלא מיומן לוקח את הסימן של העיפרון שהוא עשה ועם מת זווית מייצר את כל החטא הזה. ננקה אותו. מדרגה, נעלה למעלה לקבע אותו. עם ברגי פח, פח לפח. מה שכן, אני עדיף לתת לו מאחר ואין לי דיבלים פה. גם אם היה לי דיבלים, אני אעדיף לתת לו שני פחפחים, אחד בכל צד. אני רוצה לבטל את הסיכוי שתהיה תנועה או משחק של הפרופיל שמאלה וימינה. לכן אני אתן לו אחד בצד הזה ואחד בצד הזה. וזה אנחנו נעשה כל 20 סנטימטר, כל 30 סנטימטר. אנחנו רוצים להגיע לתוצאה טובה. אוקיי, ניתן לו פה עוד זוג אחד באמצע. אוקיי, 28 סנטימטר. חיתוך של מצב, נוריד לו. עוד פעם, יש לנו פה כמה גרדים, עיגולים, זה אזור קצת רגיש שאנחנו רוצים. ונתייחס לזה בתור הנקודה הנמוכה, התחתונה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נקטום בזווית בערך של 45 מעלות, פעם אחת בצד הזה, פעם אחת בצד הזה, שזה לא יבלוט לנו. אז תעשו לעצמכם משהו כזה, בערך 45 מעלות, אותו דבר בצד השני. אוקיי, משהו כזה. זה גם עוד לא בטוח שזה לא יבלוט לנו, אנחנו נעשה עוד מעט את הטסטים. אז אנחנו נכניס את האור רק עם בורג אחד. ופה, במקרה הזה אני לא צריך אפילו לערב את הפלס,
יש לי את הקו של הגבס. נפתור חתיכה נוספת לצד השני. אתם רואים איך אני מחזיק את הדבר הזה? זה תכונה שאתם צריכים לסגל לעצמכם. ואתה אפשר אפילו להשאיר את זה כאן. פשוט אנחנו לא רוצים שהחתיכות ייפלו לנו מהיד אחרי החיתוך. ועם היד הזאת אני מותח את הפרופיל הצידה שיקל עליי את הזה, אז הוא פותח לי את אזור הגזירה. זה בסדר, אולי פה אני אשר טיפה ואז נעשה לו גם כן 45 מעלות. פעם אחת. פה. פעם אחת פה. מספריים אדומות, אגב, אם אני לא ציינתי, מספריים בצבע אדום זה אוניברסלי, מספריים שאפשר ללכת איתם לכיוונים, מספריים צהובות יחתכו לכם רק ישר, אתם יכולים לנסות לסובב אותם על הפרופיל, אבל הוא יעקם לכם את הדופן, ונקבע את זה גם. פה את הלוח שסימנתי כבר את מרכז הלוח, אבל הוא לא במידה, הוא 1.20 מטר, אנחנו נעשה אותו 102.5 מטר. אז בואו נגזור, נחתוך בצד אחד 10 סנטים, אני מסמן למעלה, מסמן למטה, ניקח את הפלס, פה אפשר גם עם חתיכת פרופיל, בין שני הנקודות מייצרים קו. למי שיכול עובר על זה רק עם העין, למי שלא מצמיד פרופיל וחותך על הפרופיל. המידה שלנו הייתה 102.5 מטר. 102.5 מטר למעלה. שתי נקודות. וכעת, איך אנחנו עושים את זה כמו שצריך? אנחנו נצטרך להמשיך את הלוח הזה עם לוח נוסף שיהיה באותו עובי. אז לוקחים עוד חתיכת פלטה, כעת אני לוקח את מרכז הלוח 102.5, אני אחלק את זה ל-2, זה יצא לי 51.25. 51.25. נסמן פעם אחת פה, 51.25 פה. לוקחים את הצ'וקליין, אפשר לעשות את זה גם עם פרופיל. בואו נעשה את זה עם פרופיל, שיהיה יותר נוח. מייצר את מרכז הלוח שאותו אנחנו נחתוך. זה השלב הכי חשוב ביצירה של קשת, כי למעשה הקו הזה הוא מה שייצור לנו את הקשת. כמה שאנחנו נרד יותר בקו האמצע, איפה שהציר, שעוד מעט אני אבריג אותו, כמה שאנחנו נבריג אותו במורד קו אמצע, ככה הקשת שלנו תהיה פחות כהה. וכרגע זה נראה לי מידה מצוינת. נקבוע אותה, אני אמקם את הלוח באמצע, ניקח בורג גבס,
ונבריג, שימו לב, אני ממקם את הפרופיל באמצע. אם אתם לא בטוחים באיזה אמצע, פשוט תיקחו מטר ותמקמו אותו. מרכז זה 3.5, כי זה פרופיל 7. אני ממוקם בדיוק על 3.5. ואני מבריג אותו לתוך קו האמצע. מספיק חצי איזה הברדה, שזה ייכנס מעט לתוך הלוח. כעת אתם יכולים לקחת את העיפרון, להצמיד אותו פה לקצה, וחצי אחד לפה, חצי אחד לפה, ויש לנו את הקשר. נשלוף אותו, נחתוך את זה עכשיו, ונעשה יחידה נוספת כזאת זהה, נשתמש בזה כשבלונה, וברגע שיהיה לנו את שתי החתיכות נוכל לרוץ כבר עם הקשת, וזה יחסית זה עבודה שהולכת מהר. איך אנחנו מנסרים דבר כזה? אנחנו לא יכולים לנסר אותו בבת אחת, אנחנו צריך לחלק אותו לכמה חתיכות. אוקיי, זה עובד ככה. עד לקו ניסור. בזהירות אתם מגיעים לקראת הסוף, ונעשה עוד אחד נוסף כי זה מסתכל לגמרי. שתדלו לא להתפרע, כי בשלב הזה זה יכול להישבר לכם. ומה שנשאר לנו זה לרוץ על הקו בעדינות עם הסכין. גם אם חרגתם טיפה מהקו, אפשר אחר כך עם השופין לסדר את זה. אני יכול לחתוך מהצד השני, אני גם כן יכול לחתוך מפה. בשלב הזה זה פחות נורא. מה? פשוט, אה? יש נטייה לפחד מקשתות, יש נטייה לפחד מעיגולים, אבל ברגע שאתם עושים את המדידה נכונה ואתם מבינים את השיטה, אתם יכולים לעשות את כל העיגולים והקשתות שיש. סכין חדה, סכין כהה, תענה אתכם. אם אתם צריכים, פשוט לשבור שפיץ אחד ולהמשיך. עכשיו, מאחר ואני הולך להשתמש בזה גם כשבלונה לצד השני, אז נוריד לו את כל הגרדים. נניח אותו ונראה שבאמת אין לנו בליטה של הפרופילים, זה אומר שאני יכול כבר לעגן אותו בפנים. אוקיי, מה שאנחנו נעשה, אני אתחיל להבריג אותו. נצמיד אותו לחלק העליון. אני אמשיך להבריג את הפרופיל שהיה לנו פה בצד, כי שמנו אותו רק על בורג אחד. וגם בדופן החיצוני אפשר להמשיך להבריג את כל הברגים.
אותו דבר. בצד השני.